לפני שאתה שואל את השאלה, בוא ניתן לך את התשובה. מה התשובה? האמיתית. יש לי יותר מדי. בלי לקמבן. התשובה האמיתית שזה לא משנה. מצד האמת זה לא משנה. כי אם אתה רוצה שאני אמלל אותך, אני אגיד לך, כן, זה משנה, בוא ניתן לך פתרון. קודם כל תבין שזה שניים טובים באותו מידה. לא אוקיי, זה מוחלט. אם באמת היית אומר אוקיי, לא היית ממשיך את השאלה. עכשיו, לא, אני מדבר ברצינות. אתה אמור להבין שגם לא... מה? גם עכשיו אני לא מבין את זה. בסדר, אתה אמור לחוות שהכל טוב מוחלט. מוחלט זה מוחלט. בלי תנאים, בלי אולי, בלי זה. הכל מוחלט טוב, מוחלט. גם אם תעשה את כל הטעויות האפשריות, זה טוב באותו מידה. וגם אם זה טעות מה שאני אומר עכשיו, גם זה טוב. וגם אם אתה טועה במה שאתה מבין אותי, גם זה טוב. וגם אם זה גרוע מאוד, גם זה טוב. וגם אם זה, גם זה טוב. מה שאתה רוצה, גם זה טוב. וגם אם אני, כאילו, תוסיף מה שאתה רוצה להכניס פעימה. ועכשיו תשאל את השאלה. שיש לי חוסר פוקוס. רגע, ולמה? כי מאחר שהכל טוב, אז זה גם טוב לשאול את השאלה. מאחר שהכל טוב, עכשיו זה גם טוב שלא טוב. עכשיו זה גם טוב לשאול את השאלה. אז מה השאלה? באמת שאני גם שאלתי לשאול את השאלה מהמקום הזה. מאיזה מקום תסביר? שהכל טוב. עוד יותר טוב. לא, אני רוצה רק שזה יהיה ברור, כי אתה יודע. אני לא שואל את השאלה הזאת במקום שלך.